מה עד כדי כך סיוט איתי באותו אוטו? כי ממש השקעתי, אני שמתי דאודורנט אפילו. יש דברים אחרים שהייתי מעדיפה לעשות, אם אתה באמת רוצה לדעת. מיקי, את יודעת מה ממש יכול לעזור לך לסלוח לי? מה? אם תתני לי פעם אחת להתנצל ולא תתחמקי ממני כל פעם שאני מנסה להתקרב. סתם פשוט חבל על הזמן שלך, כי אני לא מאמינה בהתנצלויות, אתה מבין? מה? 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 מה יש לו להאמין בהתנצלויות? זה לא תפיית השיניים. מישהו עושה משהו דבילי, ואז הוא מתנצל, ואז השני סולח לו. אוקיי, רגע, אז אתה מודה שיצאת דביל? מאוד, מאוד דביל. אני... ויקי, הייתי תינוק ודביל שהתעצבנתי ככה מזה שנתת לי את התלונה ההיא, ואני לא תיארתי לעצמי כמה זה קריטי בשבילך לעזור לשכונה שלך. אני אעשה הכל בשביל שמוטי יקיים את ההבטחה שלו וידאג לכם. וואלה. כן. זה היה מגעיל מצידי, וזה היה אידיוטי מצידי, ואני ממש אשמח שנדבר על זה באיזה מסעדה או משהו, כי אני מאוהב בך לגמרי. זהו. הוא יצא מהבית. אוקיי, אני רואה. את מוכנה? אהה.